וואי. שנים אני מנטשת לאמא שלי שתקנה לי מיטה חדשה, אבל אחרי הלילה הזה בשיח, המיטה הישנה נראית לי הכי טוב בעולם. טוב, הם אמרו שהם מצליחים לנו פה ולבנים בצד שלהם. אז אולי עדיף שרק אחת מאיתנו תצא לכיוון המסוק, והשתיים אחרות תשארו כאן להזיר עם מישהו מהם מתקרב. למה שהם יגיעו? רק המשטרה יודעת על ההצנחה, לא? בידי, אחרי כל השנים האלה, לא קולטת שדריה תמיד צודקת. צריך שמקרות החבילה. לפי המבט הזה נראה שיש לך תוכנית. באמת שלא. אבל אני עכשיו על משהו בדרך, תשארו פה. בדרך. בדרך 20 שנות אישה. היית לא הבנת שדריה צריכה רק כסף? סוד מקצועי. הלו? אלון? אמא? יואו, אני לא מאמינה שאני שומעת את הקול שלך. אני כל כך חכיתי שתתקשרי אליי. אתם בסדר? אני ממש מצטער על כל הקטע עם המאפים. אני לא יודע איך נתתי להם לעבוד עליי, אני מרגיש כל כך מטומטם. לא, אתה לא יכולת לדעת. אם זה היה הפוך, גם אני הייתי עושה אותו דבר. רגע, אתם בסדר? בטוח? כן, כן, אנחנו בסדר, גם דריה ודניאלה פה. היי. היי, כולם. גם דולב פה. היי, דולב. היי. ניסינו לספר לכולם על ברקו בבית ספר, אבל חושבים שאתם מדמיינים. כרגיל. יש מצב שהוא מקבל מידע מהמשטרה, כי הוא הגיע היום לשטח ההנחתה של המסוק. אני לא מאמינה. רגע, יש לי שיחה ממתינה. זה בטח עידו. נו, אז תעלה ותחבר את כולנו. עידו? אתה בסדר? הייתה לנו הידקלות עם הברקו השני. מסתבר שהוא גם ידע על הנחיתה. אבל בסדר, הצלחנו להתחבק ממנה. גם הוא פה? אמא? אתם בשיחת ועידה. כנראה חילקו את העבודה, כי ברקו ניסה לקחת את החבילה שלנו. טוב, אז אם שניהם נמצאים פה, כדאי שכל חבורה תישאר בצד שלה. אם נבוא לגדר, הם ישר יעלו עליהם. למה הם שניהם פה אבל? למה הם רוצים את השמורת ריקה? ברור שהם עושים משהו גדול, ואנחנו יודעים שזה קורה בבית ספר. גם המעבדה שהם לקחו אותי אליה הייתה שם. איזו מעבדה? הם עבדו על אלון ש... הוא עובד בשביל המוסד, אז הוא עשה בשבילה משהו באיזו מעבדה סודית. זה קשור למה שרובן פרוס התחיל ולפרחים, זה בטוח. אז צריך להיכנס לבית ספר. אם אנחנו כבר תקועים פה, לפחות ננסה לגלות מה הם עושים ונהרוס להם. בית ספר בצד שלנו, זה עלינו. יהיו זהירים, הם בטח מחפשים אותך מכל מקום. אני יכול לעזור לכם לראות איפה הם נמצאים כל רגע. איך? מה, יש לי אח קוסם ולא ידעתי? אין דבר כזה קסמים, לכל דבר יש הסבר הגיוני. אני צריך להתחבר למצלמות של העירייה. יש להן גנרטור עצמי, אז עדיין יש להם חשמל. בבית יש לי שני משדרים שיאני ומלך הזה הביא לי כשעברנו לפה. אני צריך שתחברו משדר אחד לארון המרכזי של המצלמות. הוא נמצא ב... בסוף רחוב השקט. נראו לנו את זה כשהיינו בשיטור הקהילתי. בדיוק, ואת השני אני צריך שתעבירו אליי. יש להם טווח של 20 קילומטר, אז אני אוכל לראות הכל במחשב שלי. רציני, זו התוכנית שלך? מה הבעיה? אין שום בעיה, חוץ מזה שברקו והשני בטוח עושים לנו מערב על הבתים. להגיע לשם זה כמו התאבדות. וגם אם נצליח, איך נעביר אחד לבנים? גם על הגדר ההיקפית הם בטוח צופים כל הזמן. עזוב, גם אם אנחנו מצליחים את זה, איך נביא את המשדר השני לאין שושנים? אז שאין לנו איזה יונת דואר מעולפת. רגע, יש לנו משהו הרבה יותר טוב מזה. לסי. אתה רוצה לשלוח לפה כלבה? לסי זו מכונית על שלט רחוק שיש לי מגיל 10. אני קראתי לה ככה כי אבא שלי הביא לי אותה מדרום אמריקה בתור פיצוי על זה שהוא היה טס כל הזמן ולא היינו רואים אותו הרבה ו... כלב לא היה לנו. לא חשוב, כשהייתי בחדר שלי רואה טלוויזיה ולא היה לי כוח לקום, אז הייתי מסיע את לסי למטבח, אמא שלי הייתה שמה לי עליה חטיפים ואז הייתי מחזיר אותה חזרה. מגניב. כן, רק נראה לי שאנחנו מדברים על מרחק שהוא טיפה יותר גדול. אז זהו. כשאני לפני שנתיים בחוג אלקטרוניקה, אני הפכתי את לסי לפרויקט סיום שלי. והצלחתי להגדיל לה פי כמה את הטווחים. היא יכולה בקלות להגיד. על הגדר ההיקפית, ומשם אני יכול לקחת אותה. זה גאוני. באמת גאון. לא, לא. טוב, הבית שלך בצד שלנו, אז דניאלה תלך להביא את המכונית מהחדר שלך, זה בסדר?
כן, כן, כן. דניאלה, סליחה על הבלגן מראש. בסדר, אצלי יותר גרוע, תאמין לי. טוב, אז אתן שמות משדר אחד על אסי ומסיעות אותה לנקודה בגדר ההיקפית שדולב יוכל לבוא לקחת אותה? בול. ואמא, אל תשכחי להסיע את לאסי חזרה אליכם, אולי תהיה שימושית אחר כך. מעולה. ואני אגיע לגדר המפרידה עם המשדר השני. מי בא לקחת את זה ממני? באמת שאלתי את זה עכשיו. אמא, תקחי מהחדר שלי את המשדרים. הם נמצאים במגירה התחתונה.